מהיום אין יותר תירוצים. תוך 10 דקות יש לכם מרציפן איכותי בבית. אנחנו מתחילים בשקדים. אפשר לקנות שקדים תכונים, אפשר לטחון לבד. מוסיפים להם סוכר. פה נשתמש בסוכר דק דק. השקדים שיש לנו פה עם הסוכר אנחנו מוסיפים לתוך סיר עם רוזטה, שזה בעצם תרכיז של שקדים, פרוסות של לימון, מי ורדים. בעונה אגב אפשר להחליף את פרוסות הלימון בפרוסות של תפוז וקלמנטינה, זה נותן טעם נהדר. ועכשיו אנחנו מערבבים את זה על גבי להבה נמוכה. אנחנו בעצם רוצים לקבל סוג של בצק. זהו זה, נוצר לנו פה, התגבש לו בצק מהשקדים. נעביר את זה לקערה. את הקערה הזאת אנחנו מעבירים מיד למי קרח. מחכים משהו כמו 5 דקות, ממש לגעת, לבדוק שזה יתקרר, כדי שנוכל לעבוד עם זה אחר כך ביד ולגלגל את זה בתוך הסוכר. הבצק שלנו יתקרר, אנחנו מוציאים את זה מהמי קרח. נסדר לנו סוכר על המשטח. נשים עיגול, מעין נקניק ארוך. אנחנו את כל עבודת הרידוד עושים על הסוכר. את הנקניק הזה אנחנו נקרוץ עכשיו בעזרת סכין. אפשר לקרוץ את הנקניק הזה באיזה גודל שאתם רוצים. אני חושב שהגודל הזה שאנחנו קורצים פה הוא גודל אידיאלי, הוא גודל נכון ככה בדיוק לאירוח. וזהו זה, יש לנו פה מרציפן שקדים בניחוח מי ורדים, ממש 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 טעים.